הגנות. הגנה שלכם פשוט, הייתי אומר בלשון עדינה, קטסטרופה הייתה. כן, לצערי ההגנה שלנו ספגה יותר שערים היום, וחבל לי, רצינו לעצור את התקופה הלא טובה, ולצערי לא עשינו את זה. ובכל זאת, אתה יודע, באמת, אתם עכשיו בצרות, תחתית בוערת, הפועל פתח תקווה משחק עונה ביום שבת. כן, משחק מאוד חשוב למועדון. אם לא נדע להתעלות על עצמנו, אנחנו נכנס למערבולת. אני מקווה שכל שחקן יבוא וייתן מעצמו 100% ונוציא את הקבוצה מהתקופה הלא טובה. יכול להביא את התקופה הלא טובה? ברגע שאתה מדשדש בתחתית ולא לוקח מספיק נקודות, אז אתה נכנס למערבולת ולחוסר ביטחון. וקשה לך לצאת מזה. ואנחנו עכשיו בסוג של מערבולת. דווקא הראיתם סוג של אופק כשחזרתם 3 פעמים סיגור. למה בעצם לא החזקתם עם זה עד הסוף? אין לי הסבר למה לא החזקנו את זה עד הסוף. באמת גילינו אופי, חזרנו 3 שערים. ולבסוף יצאנו נאיבים כשחטפנו את הגול הרביעי. תודה רבה.